היי, קוראים לי רוי, אני בן 26 מחדרה, מדריך קיקבוקסינג וכושר גופני. קצת על הקיקבוקסינג. קיקבוקסינג זהו ענף ספורט שבו משתמשים במכות ידיים ורגליים, ונפוץ מאוד בתור אימון כושר גופני מעולה. אימון הקיקבוקסינג זהו אימון מאוד מאתגר, שונה וייחודי, שמשלב סיבולת, כוח, קואורדינציה, גמישות, זריזות, מהירות, ובעצם נוגע בכל מרכיבי כושר גופני, תוך דגש על טכניקה ספציפית מאוד. אני אישית הגעתי מתחום הקרב מגע והגנה עצמית, לכן בחרתי מעט להביא מהעולם שלי המוכר והטוב אל תוך האימונים עצמם ולשלב בהם את הקיקבוקסינג, שהוא כאימון מאוד נהנה ומשפר את זה. יחד עם זה, חשוב מאוד בשגרת האימונים השילוב הזה שבין העבודה האירובית לבין כוח וחיזוק כללי של הגוף. לכן הרמת משקולות יחד עם הקיקבוקסינג יוצרת באימונים עצמם גיוון, הנאה ושיפור יכולות מאוד גדול בגוף ובנפש. האימונים עצמם מותאמים למגוון של אוכלוסייה, לילדים ונוער, לגברים וכמובן כמובן גם לנשים, בלי שום קשר לרקע קודם, תוך דגש על רמת המתאמן, העדפה, יכולת אישית ומטרתית. אני מזמין אתכם להגיע באהבה רבה.